אני מקפידה לבוא לימי העיון של דורית אלעד, עורכת דין דורית אלעד מארגנת, הם מאוד מעשירים. זה נכון שיכולתי אולי לשבת בבית, לקרוא פסקי דין, להסיק מסקנות לבד, לקרוא גם ספרות מקצועית. כאן אני מקבלת את זה מטובי המומחים, מהאנשים, ראשי מחלקות במשרד המשפטים, האפוטרופוס הכללי, דיין בבית דין רבני. מה אני צריכה יותר מזה שבאים ופשוט מלמדים מהעבודה שלהם ומהניסיון שלהם והמומחיות שלהם? אני מאוד מרוצה. בדברים שאני נתקלת, אני מאוד מרוצה ואני גם בוחרת בדברים שהיא מציעה, כי מהניסיון שלי הם טובים. אני הולכת להשתלמויות, שגם שם זה לפעמים דברים שאני יודעת אותם ומכירה מתוך העבודה שלי, אבל הרבה פעמים הם מוגשים בצורה כזאת שיש לי את כל מראה המקום ואת כל הרפרנסס להתפתחויות של המקרה. אני מאוד מרוצה ואני הולכת להשתלמויות שהיא מארגנת. אולי יותר מקום לשאלות, אפילו ספציפיות, מבעיות שאנחנו נתקלים בהן ביום-יום. זה אולי. סימן שאלה אני אומרת את זה. אבל בסך הכל אני מרוצה. שיהיה לה כוח להמשיך את כל מה שהיא עושה, אני לא יודעת איך היא עושה את זה. היא גם עורכת דין טובה שמנהלת משרד משלה, גם יש לה לקוחות ועניינים, וגם מארגנת כזה יום עיון מורכב עם כל כך הרבה אנשים שאין לי מושג איך היא עושה את זה. אז שתמשיך בדרך הזאת.